Look at these animals out there. אוקיי, תום הלך. ביי, תום, להתרגיל להתראות לטומי. ביי. טוב, אני כבר רוצה ללכת למשכן אחי. גם אני. גם אני. יאללה. תהיה לייזור יופי יופי, תעשי רגליים קדימה אחורה יאללה מה את אומרת זוהר? כיף מותר? הנה זוהר, חכי זהו, תקי יאללה יאללה, ספינה להחזיק חזק כולם להחזיק חזק אלמה בר להחזיק בשתי ידיים לא לדבר מוזר כי זה מוזר בר, סתכל עליי רגע לא יאללה וסירה בוא תומי אני לא יורד יאללה בוא נעזור לטומי לרדת